אנחנו כאן בשניידר, איילה, הגיבורת על שלי, עברה היום צינטור כאן. אני רוצה להגיד לך שאני גאה בך. באמת, את נותנת לי פרופורציות, ואת נותנת לי כוח, שלפעמים אני לא יכול לתת לך. לקראת שבוע המחלות הנדירות שקורה ממש עוד מעט, אנחנו נעשה סליחה על השאלה. זורמת איתי? איזה מחלה נדירה יש לך? גושה. גושה, למי שלא מכיר. מה זה גושה? בדם שלנו יש אנזימים, שלכל אנזים בגוף יש תפקיד. והאנזים שלי חסר לי, אז הוא, התפקיד שלו זה לפרק את הרעל. ובגלל שאין לי אותו, אז הרעל מצטבר. והם נקראים תאי גושה? הם נקראים. איך זה בא לידי ביטוי ביום יום? יש סימנים כחולים. בהתחלה היה לי חול והכבד מאוד, היו מאוד גדולים. ויוצאי דם. דימומים? דימומים. איך מטפלים במחלה הזאת? כל פעם בשבועיים או שבוע, אז בא אליי רופא הביתה, ואנחנו עושים טיפול של שעה וחצי. אינפוזיה. כן. ששם את מקבלת מה? את התרופה דרך הפור. את האנזים החלופי, את האנזים שאת לא מייצרת. דרך הפור. דרך הפור, שנמצא ממש בעורק הראשי של הלב, שם איילה עשתה את הצנתור היום. זה מפריע לך במהלך החיים? חוץ מהטיפולים, לא. חוץ מהטיפולים, פעם בשבועיים, זה לא מפריע. כן, זה לא מפריע. מה תאחלי למי שחולה במחלה נדירה? בריאות וחיים טובים. מה חשוב לך לומר לכולם? שהחיים יפים ותהנו מהם.